בוקר טוב, ברוכים הבאים לכנס חשיפת מרצים, מספר 39 שלי בגרוסרי בתל מונד. אני שמחה לארח אתכם ואני אשמח שיבואו היום המון לקוחות, שיפגשו את כל המרצים המהממים והמרתקים והמעניינים שיש לנו היום, וברוכים הבאים למרצים ולאורחים. מצפה שיהיה קהל שירצה לקחת את ההרצאה שלי לעסק שלהם. מצפה לשמוע מרצים מעניינים ולפגוש קהל מעניין. מצפה לשמוע מרצים מעניינים, נושאים מעניינים. קודם כל שיהיה מעניין, שיהיו פה מרצים מעניינים, פחות מהשורה, שיחדשו לנו. אני רוצה לקבל מידע שהוא לא קשור לדברים טריוויאליים שבדרך כלל אנחנו שומעים, ולפי מה שאני קראתי, יש פה דברים מאוד מעניינים, מחוץ ל... בכל מיני נושאים, וזה מה שאהבתי. שזה יכול להיות אם זה יפן, או קסמים, או חשיבה יצירתית, בכל מיני תחומים. סוג שיש לנו קבוצות חברים, שאנחנו מזמינים כל חודש מרצה בנושא אחר. אנחנו כבר קיימים 40 שנה במסגרת הזאת. כולנו גמלאים, אנחנו גמלאים ונהנים. זה הסיפור שלנו. באתי לשמוע הרצאות, לראות אם יש משהו מעניין שאפשר להשתמש בו בהמשך. אני אבחר הרצאות שמעניינות ואני אשתמש בהן לצורך ההפצה שלי. אני מאוד אוהבת את הכנסים שחגית מארגנת. זה כנס שני שאני נמצאת בו. אני אוהבת להיחשף לאנשים מעניינים, מרתקים, מעוררי השראה, יצירתיים, חדשנים, מיוחדים. מה גם שאני עושה כל מיני ימי הפעלה, גיבוש, ימי צוות, שהייתי שמחה להיעזר באנשי מקצוע מדהימים שכאלה אצלנו בארגון, ולגלגל אותם הלאה לעוד יחידות ומנהלים וחטיבות. אני מצפה להשאיר את הידע במגוון תחומים או נושאים שקיימים ולא ידעתי, לפגוש אנשים מעניינים, לפתח קשרים עם אנשים חשובים, או לאו דווקא, וליהנות. אוקיי, בוקר טוב חברים, אז איזה כיף אנחנו פה שוב בכנס יום חשיפה עם חגית, מארגנת נהדרת, כנסים נפלאים, אנשים נהדרים, תמיד טוב להשתתף. גם כי נחשפים כל הזמן לקהלים חדשים, גם כי רואים מרצים בעלי עולמות תוכן שונים, אבל מרצים עדיין שאפשר ככה לדבר איתם וגם איתם ליצור שיתופי פעולה. והכי חשוב, הכל מסודר, הכל מאורגן, הכל מתוקתק, חגית מקסימה. וזה עוד סוג של נדבך שיווקי שאני באמת ממליץ לכל בעל עסק להשתתף בו. פשוט חובה, פעם בתקופה, לעשות איזשהו סוג של יום חשיפה כזה מגניב ומדליק. אתם עולים למשהו כמו 10 דקות, נותנים את השואו שלכם, את הדבר הכי מגניב שאתם יכולים לתת מהמופע, ומניסיון הדברים האלה עובדים. זה גם מעלה זיכרון לאנשים שכבר נמצאים ומכירים, יופי, שוב רואים אותו ואולי נזמין אותו, וגם לאנשים שלא מכירים, פתאום, זה מה שאתה עושה, איזה יופי זה נראה, ואז גם את זה הם מזמינים. אז מומלץ בחום, וחגית מקסימה, פעם שלישית שאמרתי. כיף להיות פה. אני הגעתי לכנס הזה כדי לאפשר ליותר אנשים שפה חדשה, שפה שתאפשר להם לקבל הרבה יותר כלילות והרבה יותר כיף והרבה יותר שמחה בחיים. אם אני אצליח להלהיב כאן את האנשים, עשיתי את שלי. שאפשר גם אחרת, שאפשר לבחור בשפה אחרת ולקבל עוד הרבה מעבר. זה הכל. השינוי שכולם כל כך מפחדים ממנו זה רק שינוי של שפה. זה מה שאני הולכת לעשות היום, ואני מקווה שאני אלהיב אותם לראות שזה כל כך פשוט. אני מצפה להכיר אנשים קודם כל, לפגוש אנשים שאכפת להם, שרוצים להביא מסר לקהל שלהם, לעולם. בשביל זה אני כאן, להעביר את המסר שלי. אני מצפה שיגיעו האנשים המדויקים, שהם ייהנו, שהם יקבלו המון המון ערך, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, שיזמינו מלא מלא הרצאות, כי יש פה מרצים מדהימים היום.
ממש. אנשים אוהבים אגדות, מילדות. זה עולם שאין לו גבולות לפנטזיה, ואני רוצה שבכנס הזה אנשים יתחברו לזה, יתלהבו כמו שאני מתלהבת מהמסר הזה, מהקודים והמשמעויות שכל אחד מקבל מאגדות וסיפורים וסיפורי תנ"ך. אני אוהבת בקנאות את העם שלי, את ארץ ישראל שלי, ולכן אני נותנת בתחושה שגן עדן בשם תקשורת אמיתית מגיע לכולנו. קודם כל שאנשים יתרגשו, יאהבו את מה שיראו, וכמובן, מה שהציפייה של כולם היא שיזמינו הרצאות, הדרכות, סדנאות, וכל מה שבעצם באנו להציג פה. פשוט היה באמת אינקרדיבל. אמרתי לו שהייתי ב-100,000 כנסים בחיים שלי, ואני גם עובד עם חרשים ועם אנשים עם מוגבלויות, אבל המרחק בין תחילת השיר לבין הדמעה הראשונה ולאחרי העוד, הייתה המרחק מאוד קצר. כשאדם מתרגש ומרגיש, זה סי-סי, ואני אתפס על הרים גבוהים. אבל אתה גרמת לי לתפס על הר הכי גבוה בעולם, ואני אתפסתי על האברסט כבר. וגיליתי פה, בזכות הכנס, מרצים שאני יכולה לעניין את הציבור שישתמשו בשירותים שלהם ולתרום לכם, כי הם לקוחות שלכם, ולתרום לחברה שיעזרו בשירותים שלהם. והיה כנס מכובד עם מרצים טובים והלוקיישן היה מצוין. היו מרצים מאוד מגוונים, גם הזמנים שנתתם לכל אחד מקסים, ובהחלט יש פה כמה מהמרצים שהגיעו שיכולים להתאים עבורנו, עבור הקהילה שלנו. הכנס היה מרתק, נושאים מגוונים מאוד. אני לקחתי לעצמי כמה טיפים ולקחתי כמה טלפונים של אנשי מקצוע ממש טובים שנשמעו לי כאן, ואני אשמח לבוא לכל כנס. אני גם מכירה את חגיג, היא תמיד עושה מעשים טובים, היא מקצועית ועם נשמה, היא עובדת עם הלב, וזה הכי חשוב. גם השפע של הכיבוד והאירוח, גם על זה צריך לשים את הדגש. והמקום החדש הזה ממש מוצא חן בעיניי. אני כבר אולי אעשה כאן ישיבות צוות. היה ממש מעניין. נפגשנו עם אנשים מרתקים, למדנו המון. הצגנו את המשחק שלנו לצוותים בכנס, והתרשמנו מהתגובות של אנשים ואיך שאנשים מתפעלים. ואני מקווה שנצליח לקחת את הצעד אחד קדימה מכאן. ותודה על ההזדמנות להיות כאן. רציתי להגיד שהשתתפתי בכנס היום, והכנס היה מעולה. מרצים ממדרגה ראשונה עם סיפורים מהממים, והיה מאוד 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 מיוחד, וגם פגשתי אנשים מאוד מיוחדים.